למה עשיתם את זה? אני ביקשתי ממך. מה את מדברת? על הטוסטר. אנשים הרגע אמרו לי שפרצתם לשם. הקבוצה זו לא תוכנית כבקשתך. אתה אמרת לי שאתם לא תיכנסו לטוסטר. את הראשונה שצריכה להבין שהטוסטר זה יעד אסטרטגי. מה הכוונה? זה עסק קטן. העסקים הקטנים הם הראשונים להיפגע מהשליטה והראשונים להרוויח מהמחאה שלנו. חוץ מזה, הבנתי שלא לקחו משם כלום. אז מה? אתה יודע איך הוא נבהל? וכשאת ב-06 פרסתי לה קיוס בחוף הים, הם לא נבהלו. מה זה הצפיות הזאת? סליחה? כן, כשמישהו זר נבהל זה בסדר, וכשחבר שלך נבהל זה לא בסדר. שכחת מה המטרה שלנו? לעורר את האנשים. עכשיו החבר שלך ערני, הוא חלק מהמחאה. איפה 06? צריך לדבר איתה. לא יודעת, לא ראיתי אותה כשיצאתי מהבית. לגרוב יחד? לא בדיוק, כאילו, סוג של עברתי לגור אצלה. מה את אומרת? כן, בטח תגיע עוד מעט. 27. אם את איתנו, את צריכה לנקות את כל העניינים האישיים. הם לא יכולים לעמוד בינך לבין המטרה. את ב-27, היא סיפרה לי עליכם. שאנחנו ביחד? כאילו, סוג של, אני מקווה. זה לא עוזר לנו. באהבה אין חוקים. פרוטוקול יש. זה לא עוזר לנו שהיא אצלך ולא בדירה. אני מניחה שאתה מעודכן. אל תתחכמי. אני לא מתחכמת. והנה עוד עדכון. אתה יודע שמסכות פורצות להם לדירה? מה? תוקפות אותם, מרדימות אותם. אתה יודע שאלמה נעלמה? מה שאלמה הבריזה לנו היא לא מעניינת אותי. בקשר למסכות, אני אעשה אישור קו עם כולם, בקשר לפעולות עצמאיות ונקיטת אלימות. זה לא לעניין כל הדבר הזה. יפה. עכשיו, אם אתם ביחד, את צריכה לספר לה. איך? זה ידפוק את הכול. למי? לדפוק את מי? אותך או את הקבוצה? תקשיבי לי, את אחת החריפות והנאמנות כאן, אני סומך עלייך. אבל אל תבלבלי בין הלב למטרה. המטרה יושבת אצלי בלב. אין בין מה למה להתבלבל. אתה ביקשת ממני להתקרב לדריה, וזה מה שעשיתי. התאהבתי, נכון, התאהבתי. זה נהיה קצת יותר מסובך. אבל אני מכירה את דריה, ואני יודעת שברגע האמת היא תהיה בצד הנכון. תקשיב לי טוב. גם אני עושה כאן דברים שאני לא מאושר מבחינה אישית. אבל מה שאנחנו עושים פה יותר חשוב מהחיים של אח שלי ושל כולנו. זה שונה את המדינה הזאת. אל תשכחי את זה. תחילה.